כוכב הכדורגל קריסטיאנו רונלדו השאיר לא מעט חותמים בעולם הכדורגל, אבל סימן ההיכר אולי הכי מזוהה איתו היא החגיגה האיקונית עם הקפיצה ושאגת. לימים הפכה החגיגה לכל כך מפורסמת שאתלטים נוספים מסביב לעולם, אוהדים, מעריצים, ממש כולם, מחכים את הכוכב. ואף עונים בשמו באצטדיון. אגב, למי שלא מכיר את הסיפור מאחורי החגיגה, אז הנה רעיון קצר עם קריס שמסביר הכל. Well, I was in USA and we play against Chelsea. And I don't know where this coming from, the celebration. I just scored the goal and I did this and I did yes, I'm like see. But it was natural, to be honest, it was natural and since that I start to do it and I feel like the supporters and the fans like they when they see me say Cristiano. בכל מקרה, אני מניח שרונלדו לא ציפה שיום יבוא ושחקן חובבן בשכונה יחכה אותו ויסיים בבית החולים. זה בדיוק מה שקרה בסרטון לבחור החביב הזה שכבש וחגה כמו רונלדו, רק שהוא נחת לא טוב על הרגל והוא בא לבית החולים. החברים דאגו לתעד אותו לאורך כל הדרך, שובר את הצילום, ובסיום, שלא כמו רונלדו, הוא חגג עם פיצה ובירה. וכתבה במגזין ספורט בייבל. כבוד והחלמה מהירה.